אני נמצא בפינת האישון בבית חולים איכילוב, ופה אני בעצם מכבה את הסיגריה. הנה, עכשיו נשאלת השאלה, יש פה כזה עמוד גדול, כיצד מרוקנים? אז התשובה נתן לי איש חמוד עם מחשבה של מחוץ לקופסה, פשוט מרימים את זה ואז אפשר לזרוק את הכל. אחלה פטנט. טוב, שלא תבואו לבתי חולים, רק בשורות טובות.